כן, בטח. אייל גולן. גם משה פרץ. אבי פרץ. מי? קובי פרץ. תביא גם את קובי פרץ. ושיראל ביחד איתם. מי שאתה רוצה. כולם. אני רוצה את כולם באירוע. מה זאת אומרת אין בלונים אדומים? בלונים אדומים מצידי טיסה, תשיג מיפן. אני רוצה בלון אדום, ממנו יוצאים ציפורים, 400 ציפורים לבנים. שנייה. כן. לא. אני רוצה על השולחנות מפות מזהב, פמוטים עם ורדים אדומים. תשמע, אני רוצה שהעיירה של כוכבים, זה לא מעניין אותי, שר איתך דעת, שיראל, קובי פרץ, כולם. אני רוצה שאחד יעלה, אחד ירד. אחד יעלה, אחד ירד. אוקיי, מצידי שוב פעם, לא מעניין אותי, איציק משלם. מה זאת אומרת? בטח חפלה, האמא של התימנית, אני רוצה את החפלה תימנית, מרוקאית, רק חפלה יהיה. עוגה, אוקיי, העוגה, אני רוצה עוגה 8 קומות, בקומה השמינית יש מעלית שיורדת לקומה הרביעית, בקומה הרביעית אני רוצה בריכה. הזיקוקים, שיצאו מהמסוק יתפוצצו. אוקיי, שמעת את איציק מעל העוגה, מסוק עם זיקוקים. טופים, בטח. אייל גולן. מי? אייל גולן. גם אייל גולן תשים אותו, וחצוצרות, וטופים, וכינורות, ומה שאתה רוצה. אייל גולן. גם את אייל גולן יהיה, נו, מה קורה לך? מה זאת אומרת לא השגתי את תזמורת צה"ל? איציק עושה כבר מילואים 40 שנה. איציק, זה טלפון של בני גנץ. אמא ואבא יקרים, אני מאוד מעריך את מה שאתם עושים בשבילי, אבל זה לא בשבילי הקרקס הזה. אני לא בקטע של הפסטיבלים והאייל גולן ומשה פרץ. אתם אפילו לא שאלתם אותי מה אני רוצה. אז תהנו לכם במסיבה, אני הולך, ביי וסלמת.